לפני חצי שעה קיבלתי אישור מאחד מלוחמי שקט, דורון לנדה, שהיה מיוגי הרעיון לשילוח של הקשושית לירח. ההודעה, או יותר נכון, קיבלתי ממנו אישור לספר לכם שבמסגרת הדיסקית שמתארת את ארץ ישראל, אותנו, את כל שנעשה עד היום בארץ היפה שלנו, בין כל השלל הדברים מופיע הלוגו שלנו, של סיירת שקד. אני גאה, כולכם גאים. שיפמן, בהזדמנות זו, הרבה הצלחה בתפקיד. תן נלחץ חייד. ותודה באמת לכל העושים במלאכה. מן הסתם תתייחסו לזיתים ולכל המתוכנן, נכון? אז ברכתיי, ונהיה גאים בכך, ונספר, נספר לבני המשפחה שארץ שקד עד היום מוכרת ברחבי הארץ, אולי טיפה יותר, ומי היום זה אבא בחלל. אשריך, תודה רבה.